קודם כל תדעי לך, אין מאושר ממני שאת פה. מימיי לא שמעתי ראיון ברדיו כמו שהיה לך היום. באמת, אני מציע לחבריי, חברי הכנסת והצופים בבית, תעשו לעצמכם טובה ותאזינו לראיון אלמותי עם עמיחי אטיאלי וגדעון אוקו ב-103. למה את הולכת? לא, אל תלכי. אבל למה ככה? עידית סילמן, מה צריך לעשות לפלסטינים ששורפים פסולת? זה טרור סביבתי כדבר ועניין. היית יורה בהם? מה היית עושה? קודם כל לנהל את כל האירוע הזה. קודם כל, פה צחקתי. את מתחילה לנהל את האירוע. לפני כמעט 3 שנים עשיתי, שעוד הייתי חבר בוועדת הפנים, דיון על שרפות פסולת. ראיתי שבאחת מוועדות הפנים, את אמרת שצריך לירות באנשים האלה. לא אמרתי שצריך לירות באנשים האלה. בוא תבדוק את התמנון, אתה יכול להביא את התמנון? ואז, לא אני, רדיו 103, מה שנקרא, לא עשו אותו באצבע, ולא עשו אותו באפילו 2. שר, אותו מצית, יודע שיש כתבה מעל הראש שלו, והוא יסיים את חייו. נכון, צריך לראות באנשים. צריך לראות באנשים, אני חושב ששמעתי אותך אומרת. אני מחזקת את דברי קרויזר, והאמת שהוא אחלה יו"ר ועדה. אני לא מתעסקת בלראות באנשים עכשיו, לא בלראות באנשים. זה מביך זה היה. עוד משפט אלמותי, הייתי טובה עד הסוף, זוכרים? ואז ברעיון ב-12 שואלים את גברת סילמן. סר שואל, למה התכוונת? אמרת לשר יריב לוין, ביוני 2022, איך הייתי טובה עד הסוף? למה התכוונת? היא מתארת את האירוע שבו היא ישבה עם יריב לוין פה, במזנון בכנסת. ואז באו לה בפיזור הכנסת, והיא מציינת גם את התאריך, 20/6, והיא אומרת, ביום הזה שפיזרו את הכנסת, באו לי ואמרו לי, כל מה שרצית, החוקים שלך, עולים למליאה. ואז לזה התכוונתי, שעד הסוף הצלחתי לעשות טוב. ביום הזה של פיזור הכנסת, ישבתי ושתיתי קפה עם יריב, ופתאום אמרו לי, עידית סילמן, החוקים שלך עולים לקריאה במליאה. ולא האמנתי, דקות לפני פיזור הכנסת, מעבירים הרבה חוקים שהם שלי. אממה, ב-20/6 בכלל לא הייתה הצבעה על פיזור הכנסת. אלא בנט ולפיד סיכמו על פיזור הכנסת. ההצבעה על פיזור הכנסת הייתה רק אחר כך. מה כן היה? דיון בוועדת הבריאות על החוקים. ב-20 ביוני אכן דנו בזה בכנסת, אבל לא במליאה, אלא בוועדת הבריאות שבראשות סילמן. לא היה פיזור כנסת, לא היה כל מה שהוא. זה אין לתאר. למה ברח? רק אני אומר, לא שיש לי בעיה, אבל אסור לאכול במליאה. את לא יכולה לאחוז את הצ'יפס שני קצותיו. אם את רוצה שנשמע אותך, אנא גשי לשולחן הממשלה עם שקית הצ'יפס. וחוץ מזה, אם את פותחת צ'יפס, אנא תכבדי את שאר חברי הכנסת.